חמש רדיו. הפודקסטים של חמש רדיו. הנושא המתמיד עם נדב יעקבי. בעוד פחות משבוע תחל נבחרת ישראל לדרכה באולימפיאדת פריז 2024. המשחק הראשון ביום רביעי בערב באיצטדיון פארק דה פרנס בפריז יהיה נגד מאלי. שלושה ימים לאחר מכן הנבחרת של גיא לוזון תשחק מול פרגוואי. גם כן באיצטדיון המפורסם של פסג'ה. בהמשך יגיע המשחק באיצטדיון לה בוז'ואר בנאנט מול יפן, וכולנו מקווים שזה לא יהיה המשחק האחרון של הנבחרת באולימפיאדה. אתם יודעים, לא מזמן במהלך אחת מהישיבות שהתקיימו שהתקיימו כאן בערוץ הספורט, שדיברנו על המשלחת הגדולה, שתייצג אותנו בפריז. אחד הבכירים פה אמר, זאת תהיה הפעם הראשונה שנבחרת הכדורגל של ישראל תשתתף במשחקים האולימפיים. אני כמובן מיהרתי לתקן, מה פתאום? זאת תהיה הפעם השלישית. נכון, עברו הרבה שנים מאז שתי הפעמים הקודמות, והרבה אנשים שכחו, שבכלל לא היו מודעים לכך, אבל אני לא שכחתי. למעשה, באותו רגע הבנתי שזה הזמן להזכיר נשכחות. גם עבור הדור הצעיר... זה שלא שמע על הנבחרת ששיחקה באולימפיאדת מקסיקו 68 ובמשחקי מונטריאול 1976 וגם עבור הוותיקים יותר, אלה שכן זוכרים, גם אם קצת במעומעם. אז היום וגם בשבוע הבא, פודקאסט הנושא המתמיד יעשה כבוד לשתי נבחרות ישראליות שעשו היסטוריה. שתי נבחרות שלא רק שיחקו באולימפיאדה, אלא שתיים שרשמו הישגים כבירים והעפילו לרבע הגמר. הלוואי גם על הנבחרת של לוזון. האחת עשתה זאת במונטריאול לפני 48 שנה, והאחרת... והיא למעשה הראשונה הלהיבה ברגשה את המדינה הצעירה לפני 56 שנים במקסיקו סיטי. שלום שיהיה פיינגנבוום. שלום, הרס טוב. ועוד מעט נדבר על זה, אבל uh, מקסיקו 68, זו הייתה פריצת הדרך של הכדורגל הישראלי. עם כל הכבוד למקסיקו 70, זה בא שנתיים לפני. עד אז לא שיחקנו בטורנירים גדולים חוץ מבאסיה. כן, בסך הכל, אם אנחנו מדברים על אולימפיאדה, גביע העולם, כל הדברים האלה, אז כן, זו פעם ראשונה שאנחנו מגיעים לטורניר ענק כזה ועושים את הבלתי-איומן. אנחנו בעצם... עם אף, קצת מזל גם היינו מוקי מדלי. בגלל שיטת, אתה יודע... ההגרלה. הגרלה. וזה, אתה יודע מה, זה לא פייר למה שעשינו מחנות... באמת עם שלושה אימונים ביום, ועבדנו קשה מאוד. הייתם חובבנים, כל... שחקנים מליגה חובבנים. כן, וונים. אנחנו גם שיחקנו, גם עבדנו. תכף ידבר לי בפיונות. במה עבדת, זה מעניין אותי. כן, ובסך הכל כל אחד היה סופר מקצוען. היום זה יותר עם מכוניות, חתיכות, אתה יודע, בנות רוצות להתחתן, למה שהשחקנים <אח> היה, תוך שנה הם הופכים להיות עשירים. כן. מוכרים אותם אם הם כוכבים ו... אצלנו זה היה סיפור אחר לגמרי, אחר לגמרי, גם לשחק וגם לעבוד. אז אנחנו עוד מעט נגיע באמת למה שקרה במקסיקו עצמה, אבל אתה יודע מה, לפני זה, קודם כל, אתה היית אחד הכוכבים הכי צעירים שהיה נבחרת. היית בסך הכל בן 20, אחרי שלוש, שלוש וחצי שנים כשחקן בהפועל תל אביב. אז, אז אתה יודע, הדור הצעיר, שיהיה, ואתה יודע, זה כי אתה מסתובב ברחוב, ויש לך עכשיו סרט מאוד מצליח. אנשים מכירים אותך מגולדסטאר, מכירים אותך מהפרשנות בערוץ הספורט, אה, יש כאלה שזוכרים אותך כמובן, היית מאמן הרבה שנים בערוץ הספורט. 30 שנה. כוצות, כן. אבל, מבחינתם של רבים וטובים, אפילו אני, למרות שככה רק בסוף של הסוף, בעיקר אוהדים הוותיקים של הפועל תל אביב. אתה היית אחד השחקנים הכי גדולים בהיסטוריה של הפועל תל אביב. אני לא רוצה להגיד הכי גדול, לא ניכנס לזה עכשיו. אבל אני רק אזכיר כמה מספרים שנבין על מה אנחנו מדברים. אני אישית גם בכל מקרה לא אגיד לך, אני הכי גדול. אז הנה, אז, אז ירדנו מהנושא הזה. אבל בואו נדבר מספרים. שיאן השערים של הפועל תל אביב בכל הזמנים, 175 שערים, כולל 132 בליגה ו-33 בגביע, שזה שיאים, אף שחקן אחר לא עשה את זה. שיאן השערים במשחקי הדרבי של הפועל תל אביב מול מכבי, שמונה. היית קפטן הקבוצה עשר שנים. התעשיין השערים של הפועל תל אביב בנבחרת, 24 שערים ב-51 משחקים. 50% אחוז של הצלחה. לגמרי. תסתכלו על הטבלה, תבינו מה זה אומר. שער בכל שני משחקים בנבחרת. ואנחנו מדברים שיהיה על שיאים שמחזיקים מעמד 50 שנה עוד מעט. זאת אומרת, 50 שנה לא שברו אותם. ואמרת לי קודם, בינינו, שלא נראה לך שגם זה יישבר אי פעם. זה לא יכול להישבר. Uh, סך הכל כשאתה לוקח את המצב של מלך שערים, שאתה, שדיברת על זה כרגע, uh, צריך להבין שגם אם יגדל כוכב גדול נגיד, מאוד... נגיד יקום איזה ילד ויבקיע 30 שערים בעונה. Uh, כן. Uh, אחרי עונה... או שתיים. Uh, עונה וחצי, אי אפשר לי, לשמור שחקן שמבקיע 30, 30 שערים. גם זהבי, גם זהבי קשה לו לעשות את הדברים האלה, אבל... Uh, אותו שחקן שגודל וכוכב וסקורר גדול, תוך, uh, באמת תוך עונה, הוא נמכר. מה שאז לא היה. בטח, מה שאז לא היה, וכל אחד שיחק uh, כמה שהוא היה יכול, בלי פציעות, כן פציעות. וזה מדבר בעד עצמו שאין מה לעשות, זה לא מה שאני עשיתי, אלא... אני אשאר מלך שערים כבר עד, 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 עד עד הסוף. לנצח. עד הסוף. עד לנצח. אז מבחינת הפועל תל אביב, דרך אגב, אתה יודע שיש מקום שאתה לא הכי גדול בהפועל תל אביב. במספר הופעות אתה רק מקום שלישי. כי גם uh, ינקה אקויז וגם בז'ה, בג ארי בג'רנו, שיחקו יותר ממך. אבל זה בסדר, נראה לי שזה לא מפריע לך להיות שם. הייתה לי פציעה קשה מאוד, וזה גם מוכיח גם על uh, מה, מה אני עשיתי. שיחקתי, קודם כל שיחקתי, עם זריקות מתי שהיה צריך. כשהיה לי נוזלים בברך עם פציעה, בא פואד ניסים, הדוקטור של מכבי תל אביב והפועל, היה מוציא לי... היה פעם רופא שבא גם במכבי כן. וגם בהפועל. כן. היה אה... הרבה דברים כאלה. אורתופד כן, גדול, מפורסם. גדול, גדול. היה נכנס לחדר הלבשה, מוציא לי עם את הנוזלים מהברך, הייתי שם מגן ברך, יוצא למשחק. היה... היו פותחים לי את הראש, וזה היה אחד אחרי השני, מפני שאם מחסלים את שיהיה, אז היה קשה מאוד להפקיע שערים. Ee, ee, ושיחקנו במגרשים, אתה יודע, באימקה אלקנס, כשאני בא וג'אנו מדבר עם חכם, אומר לו, אודרוב, אני עומד שם למעלה, ובית"ר תוקפת, אבל אצלהם, פתאום אני מקבל בוקס מג'אנו לצלעות, אין לי אוויר, אין לי כלום, אני רץ לאנדוורג השופט. <laughs> אני בא ובוכה באימקה, אומר לו, אנדוורג, הרגו אותי, אני לא יכול לדבר איתו, הרגו אותי. הוא בא אליי לאוזן, אומר לי, שיהיה. אל תדליק לי את המשחק. <laughs> אתה מבין מה היה? ועוד ביידיש. 파... <laughs> השופט, כן. שלא הבינו. השופט יבינו. פוחד <laughs> מהקהל, אז תאר לך מה שקורה. <laughs> כן, אז אלה היו היה הימים. קשה, היה קשה מאוד לשחק עם בלמים באמת אגרסיביים מאוד, ושבאמת ו... לא נתנו לי חיים קלים. הייתי עומד uh, עם חמישה שחקנים בהתקפה בכדור נייח. Uh, קרה, ואני אגיד את זה גם, דרוקר. אנחנו חזרנו ממקסיקו. Hey, שיחקת יחד איתו בנבחרת? יחד, כן. שחקן הפועל פתח תקווה. כן, כן. היה בלם uh, באמת ברמה, אבל מאוד אגרסיבי. ואז אני מקבל מרפק לתוך העין, וזה הצלקת. עד היום. אתה רואה את הצלקת? כן. מתי שאני מסתכל uh, ורואה את עצמי, אתה יודע... אז euh, אני נזכר בדרוקר. השאיר <laughs> <laughs> לך זיכרון. אבל באמת, זה תשמע, כמה... מה שאני עברתי, זה, זה באמת, אני לא מאחל לאף שחקן כדורגל בארץ, גם אם נכנסו בשחקן או משהו, אבל לא כמו שבי, שמרו עליי עם, עם סוליות, עם הכל, אם היה ור, כל משחק יוצאים איזה שני שחקנים. אני לא צוחק, באמת, מה שאני קיבלתי, אני בברך עברתי ניתוח. שאותו אורטופד אומר לי שנגמר הכדורגל, הוא אומר לאבא שלי, ואני צעיר, ואז אבא שלי, לא, הוא אומר לו, אל, תדברו איתו, אל תגידו לו שנגמר. זהו, נוסובסקי שם שם האבא, נוסובסקי האבא... יאיר נוסובסקי. יאיר. היה שוער של הפועל כפר סבבה. של באר שבע הוא היה הפך להיות. באותה עונה הוא היה באר באותה עונה, שבע. בבאר שבע. קופץ לי בבלום, אחרי שאני כובש שער, הוא קופץ לי על הברך, הברך הסתובבה לי הכול, קראתי רצועה, וזה מה שהוא אמר, נגמר הכדורגל. ואני, אם הייתי שומע את הדבר הזה, לא יודע לאן זה היה מגיע מבחינתי. אבל עבדתי על עצמי, לקחתי בלוקים, אז לא היה כל כך מודרני, חדרי כושר. לקחתי בלוקים בכל מיני גדלים, קשרתי לסוליה, של... ישבתי בסלון על שולחנות כאלה, ועבדתי לבד, עבדתי, עבדתי עם בכי, עם כאב, וחזרתי לשחק, וחזרתי לנבחרת, ואחרי שאמרו שסיימתי כדורייגל. זה, זה אני, אין מה לעשות. אני שיחקתי עם תחבושות על הראש כשהמאמן אומר החוצה, ואתה לא רוצה לצאת. ו... כן, את התמונות האלה אי אפשר לצאת. אהבה, שהיה אהבה. לי, אני באמת, אני מאחל לכל שחקן, אבל אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר זה, לעשות תשמע, את זה. בוא נגיד ככה, זה כבר תקופה אחרת, זה דברים אחרים. מה זה תקופה אחרת? היום זה בלט, כמו שהיום רוקדים עם כוכבים. זה, זה היום במגרש. היום זה במגרש, אסור הרי לעשות... פט עם יריקה תופסים אותך ואתה מורחק. אז אף אחד שלא יספר סיפורים. היום זה לוקסוס לשחק, איצטדיונים פאר. אה, אנחנו מילאנו אלף, מה שהנבחרת לא עושה את זה. לא הרבה פעמים עד היום, 60 אלף באיצטדיון רמת גן, כשהיינו במשחקים העקובים ל, למונדיאל, לאולימפיאדה, 60 אלף איש. שיחקנו 120 אלף איש באיראן. ותשמע, לא היה קל, המגרשים היו גרועים פה בארץ, השיפוט היה מפחיד. שופטים ברמה גבוהה מאוד, אבל תשמע, כשאתה מגיע לאיזה משחק בית של קבוצה אחרת, רוצים להרוג אותך, היה משחק, אני חייב לציין, משחק, <חל> משחק, זה, משחק <חל> של אליפות, הפועל תל אביב 69. אליפות, אם היא מנצחת, בשעריים. שעריים, אם היא מפסידה לנו, <חל> היא יורדת ליגה. המשחק מתנהל דקה רביעית, חמישית, שאובי. שחקן הגנה של זה, בלי, בלי שום דבר, כמו שאמרת לך על ג'אנו, בום! אני מקבל נגיחה מאחורה, זעזוע מוח, מוציאים אותי החוצה, אני שם עם קרח, עם הכל, ואני מרגיש פטישים בראש, אבל עם כוח הרצון שלי, אחרי אולי עשר דקות, חזרתי לשחק. והרמתי את הכדור לגוגו מורדיקוביץ', הרמתי את הכדור הזה, שהביא את שאר הניצחון של האליפות. אתה יודע מי סיפר לי על המשחק הזה? אריק איישטיין. אני שמח. קודם. אריק איישטיין, אתה מזכיר. הוא אחד מאלה שהיה רץ מסביב לאיצטדיון, והוא היה אחד מאלה שעטפו את אלה שהרימו אותי על הכתפיים. אני לא אשכח את זה, הוא היה ילד צעיר, ו... תשמע, עולם ומלואו. כל האנשים הגדולים, הגדולים, אני זוכר, היו מסביב. כולם, יש לי את השמות, אבל אני לא רוצה... בוא נלך להתחלה. שקודם כל, לא יודע כמה אנשים יודעים, אתה נולדת בווינה, אתה נולדת באוסטריה, אתה אוסטרי. אתה יודע מה אומרים לי כאלה שמכירים ויודעים? איך אתה מטומטם, ככה במילים האלה, וואלכ, נולדת באוסטריה, תשער אתה בא עם נבחרת אוסטריה, אתה מגיע לשחק פה בארץ. כן, אבל הגעת מה? בתור ילד לארץ. בטח. נולדת בעצם 47 לפני הקמת המדינה, ובעצם קמה המדינה, אימא שלי ברחה. שואלים אותי, בן כמה אתה? כן. ובאמת, אני, זה אמיתי. אני אומר, אני לא יודע את הגיל. אומרים לי, למה? כשההורים ברחו הם בגבול, עברו את השואה? כן. אחד, אני לא מאלה שמספרים את הסיפורים, אבל מה שקרה, אימא שלי ואבא שלי איבדו 11 אחים ואחיות. ולא הזכרתי את זה עד הרגע הזה שאני מדבר איתך, וכמובן, זה מרגש. עכשיו שאני מדבר איתך, יש לי אופי חלש מאוד, מה אני אגיד לך? במגרש יש לך אופי חזק מאוד. במגרש, כן. כן זה אבל חלק ממך, מדבר, זה, זה חלק ממך, זה אתה. כל אני גמור. כן. אני גמור. אז אה, הם איבדו באמת זה, וברחו, ואז אה, הייתי שנה ושנה, שנה, וחצי. והתיישבו ביפו, נכון? כן. היו שם בתים ערבים ש... אבל מה אני מספר כששואלים אותי את הגיל? האמא, אני לא אומר מסמכים, אני אומר האמא ואבא ברחו, אז אומרים, וזה בגבול, הם קראו את הדקומנטים, לא את המסמכים, את הדקומנטים. אני אומר, לא יודע את הגיל. <laughs> אומרים, אומרים כן. שאתה יליד חמישי בדצמבר שיגידו! 40. מה, <laughs> אף אחד לא, אחד לא יודע, יודע. לא יודע, לא מעניין. זה מה שרשום. לא מעניין. ובאתם, ובעצם הם התיישבו ביפו, ממש ביפו, מטר מבלומפילד. עכשיו עוד דבר שנזכרתי באוסטריה, שאמרת בלומפילד. קודם כל, באוסטריה, אבא שלי היה שחקן. באמת? כן. אנחנו שורשים, אני והבן, ואשר שוורצבוים, בן אחותי, כולם. משפחה של כדורגל. כן. ובאוסטריה, וינה, הבית חולים היה על קו, הרוחב אומרים, הרוחב, היה בית חולים, והחלונות, הכל, אתה רואה את המגרש. ושמה נולדתי, על מגרש כדורגל. באנו לארץ, באנו פתאום באסה ממול אבא שלי גר בכביש, אה, עוברים את הכביש. כן. אז אה, גם כן על מגרש כדורגל. זאת אומרת, חמש-שש... הגורל קבע שאתה תהיה בכדורגל, לא יעזור כלום. יכול להיות, אני אגיד לך למה זה משך אותי מאוד. ונכנסתי להביא כדורים לחודרוף, לכל הגדולים של טיש, הם היו בשבילי הגדולים. לא האמנתי שאני פתאום אהיה... אה, רק נגיד משהו שאולי האנשים פה היום, הצעירים, לא יודעים. מכבי תל אביב שיחקה במכבייה בצפון תל אביב, אנחנו אנחנו... היינו, ובבאסה זה הפועל תל אביב. זאת אומרת, הפועל הייתה של הדרום, מכבי הייתה של הצפון, של העיר. באסה, בלומפילד. מי שהיה באזור ההוא, מייד מחובר להפועל. כל שבוע בחורף גשם מוצף בחוץ ובפנים. אבא שלי מעביר את השחקנים עם טנדר, היה לו ג'יפ כזה. היה מעביר את השחקנים, למה גרנו ממש במגרש, את השחקנים ועזר להם. וכולם זוכרים את זה, ואנחנו מדברים על זה הרבה מאוד בשנים אה, בכלל. ואני נכ... הייתי נכנס, הייתי בא מבית ספר, הייתי נכנס, שם היה בוצ'קה אה, אפסנאי. היה, אה, הייתי מביא כדורים לחודרוף, לכולם, הייתי רואה איך הם מצכצכים נעליים, את הכול ומכינים. את ה... תראה, למדתי דברים שלא הרבה שחקנים עושים את זה. נגיד במשחק חורף, הנעליים מתחטבות, אם הן מתייבשות, אתה מקבל פתאום צורה אחרת, אתה יודע, ומשהו קשה, אתה מכניס פתאום ניירות בפנים, ניירות של עיתונים וכל מיני זה, והנעל וה תופס את הצורה של הרגל והכול, ואז, גם אם היו מביאים לי מתנה אז, אז היה משהו היסטרי, שנעל שבינלאומית, לא הייתי מחליף כדור שאני נותן ארבעה שערים או שלושה שערים, אני לא הייתי מחליף את הנעל הזאת. גם היא עמדה לי להיקרה והכל וזה, לא, לא, לא רציתי, זה כפפה, כמו כפפה. ו וחייתי את הכדורגל, והאהבה שלי, ובסוף האימונים ביום שישי, אני לא אשכח את זה, החיים שלי, אתה יודע מה? אני כל כך שמחתי שבסוף הזה בא היה רפי ללקין, מנהל של המועדון, ובכלל שמה, ונתנו לי הזמנה בשביל האבא, לא בשביל אף אחד. בשביל אבא, זה היה בשבילי, כאילו, זכיתי ב... לא יודע. ואז כשהבאתי לאבא שלי, הייתי הכי מאושר. וזה, ככה נגררתי, ו... והייתי עם חודרוף, פל... עם, ה עם כל המשחות שהוא היה שם על השיער. <laughs> על כל אצבע הוא עוטף עם פלסטר. על כל אצבע. שאלתי אותו, ינקלה, למה אתה קושר פה? ילד שואל אותו, למה אתה קושר פה, פה? אז הוא אומר, ואם ייתנו פצצה? אני יכול לשבור איזה אצבע, ואני לא אשחק כמה משחקים. זה ההסבר שלו. ולמדתי מיליון, באמת מיליון דברים. וזה בתור ילד. ילד. ומתי התחלת לשחק במועדון? במועדון בגיל תשע בערך, משהו כזה, בילדים של הפועל. ושיחקתי מגן גם פה ובנערים. ועכשיו היו משחקים שהם ראו, לא אני. היו משחקים שהקבוצה היריבה הובילה. היו מעלים אותי למעלה, הייתי כובש, מחזירים אותי לשמור. כמו שעשיתי בגביע העולם, שמוטלה נתן גול, הלכתי להיות בלם. שאף אחד לא יבין לא טוב. מה? נגד כל הנבחרות, נגד אוסטרליה, שהובלנו 1-0. אבל אתה לא עושה את זה לבד, אתה יכול לבדוק את זה. יש מאמן שנותן הוראות, לא? זה לא שפר אמר לך? אני עושה את זה בגדול, והרוב גם לבד, הרוב. לעזור להגנה, איך שנגמרת התקפה, רץ אחורה, מתאבד שם, הכל בשביל הקבוצה. עכשיו אני רואה שחקנים שנותנים גול, <coughs> מנשקים את הידיים, מנשקים את, ה את הכל, תפילות, הכל. אה, ומה אני אגיד לך, גם כשמפסידים ושחקן כבש שניים, הוא הכי מאושר בעולם. אני, גם אם כבשתי והפסדנו, הייתי נכנס לחדר הלבשה הביתה, בוכה. הייתי בוכה, לוקח את זה מאוד קשה. זה, זה מה שאני באמת אה, חושב שההבדלים שה, שיש היום ו, ו, ואז, אלה דברים, שמע, של שחקנים שגדלו ביחד בנבחרות הנוער. רוב השחקנים שהיו בגבי העולם, הם היו בנבחרות הנוער שזכתה פעמיים בגביע... אסיה. ה, ב אל, כן, אליפות אסיה. הנבחרת הזאת עלתה לאולימפיאדה. ועשתה את מה שעשתה, והפסד אחד סך הכל, ואיבדנו את זה, אתה יודע. נגיע לזה, כן. נגיע לזה עוד מעט. והנבחרת הזאת גם הגיעה לרוב, לגבי העולם. אני רוצה לחזור איתך אותך בכל זאת להתחלה, להתחלה שלך. אז היית בעצם, וזה אני חושב ש... רוב, אולי לא רוב, אבל הרבה מאוד מאוד מהפועל תל אביב, בטח אנשים שיודעים את המספרים שלך, ואתה היית סקורר וחלוץ, ודמרנו מלך השרים של הפועל תל אביב בכל הזמנים. התחלת את הקריירה כמגן שמאלי. כן. מה פתאום? אה, כאילו, מה? כן. לא הייתה לא, לא, קודם כל לא היה מגן ימני. אה, אוקיי. לא, מקום למגן הימני, לא היה לי. אוקיי. מפני שבן יונתן שיחק את המגן הימני. שהיה אגדה אה... בהפועל תל אביב. כן. ובהתחלה מהנוער קפצתי לבוגרת הזאת של טיש, אמציה לבקוביץ', דניאל קיים. כאילו הסתכלת עליהם, שחקנים שצרצחת עליהם את הנעליים. מה זה? זה כן, שחקנים שבאמת הייתי בצד הזה ולא האמנתי שאני איתם. אני, אתה יודע מה? 16 וחצי, 17. 17, 17 ומשהו. אבל אהבו אותי מאוד השחקנים, הייתי מאוד, אתה יודע, לא אגואיסט. ראו שאני משחק עם הלב וכל הדברים האלה, ופתאום ספוז'ניקוב, המגן השמאלי נפצע. בהגנה היו בין יונתן, אמציה לבקוביץ', פרימו וספוז'ניקוב, ואני נכנס במשחק הזה. ומאמן זה דוביץ' וייצר? דוביץ' וייצר מאמן, עונה ראשונה שלי. הוא פתאום אומר לי, קום, כנס. אני בהלם, אני לא יודע מה לעשות, באמת משקשק, אבל uh, בהתלהבות שיא. ואני נכנס, ובעצם גם מרים את הכדור לגדעון טיש ממגן, מרים, הייתי מאוד התקפי, הייתי, הייתי בועט גם לפעמים הרבה מהמצבים מה מאחור, עם בעיטה חזקה, הרמתי לגדעון טיש שנגח שער, ואז הייתי אחד המאושרים בחיים, לא במשחק, בחיים, שלטיש, אני, בואי נעשה, <laughs> צחצחתי נעליים שם. ובוא נגיד מאותו יום תפסתי מקום והפכתי להיות מגן שהוזמן גם לנבחרת. רגע, לפני זה, חמישי במרץ 1966, דרבי, הפועל נגד מכבי. מכבי מובילים 2-0. במכבייה. כן. גדעון טיש עושה ג... 2-1. אתה תגיד לי רק... גדעון טיש רק עושה 2-1. גדעון טיש עושה... ומי עושה את ה-2-2? אני מ-30 ומשהו מטר, כמעט באמצע המגרש, אני מקבל כדור בצד ימין. סך הכל תחילת הקריירה, ומגן, ודרבי. ועוד לא הבקעת אף פעם שער. כן, בשביל. אני מגן. איך, אני, איך מגנים, בקושי עושים משהו. ובאמת, ודוביץ' וייצר על הקו לידי. אני מזיז כדור ימינה ונותן פצצה, חיים לוין כנראה לא ראה אפילו את הכדור, okay, בעוצמה. נגיד חיים לוין, אחד השוערים הטובים בארץ. השוערים, 성... תשמע, שאני הייתי רואה אותו עוד יותר צעיר בכלל, הייתי רואה אותו משהו, אחד הגדולים בעצם, אהבתי אותו מאוד מאוד. ועשיתי שער זה, רצתי, אני רואה דוביץ' וויצר שובר את הדגל של, היה דגלים. של האמצע. כן, עם מוטות כאלה. הוא רץ, ולא ידע גם כן לאן, בא, בא ושובר את הדגל. אני רואה אותו, הייתי בהיסטריה. זה היה 2-2. כן. זה היה גם משחק עם בני יהודה שנתת שער. שער אליפות. וזה היה שער אליפות. שער אליפות עם בני יהודה. עולת 65-66 הפועל תל אביב לוקחת אליפות. עונה ראשונה שלי. וייצא בעונה הראשונה שלך כשחקן בוגרים. עונה ראשונה זה גם בדרבי, זה עונה ראשונה שלי שאני כובש. אני אומר, זה עונת הפריצה שלך. כמגן. כמגן הכול. כן, כמגן. וגם כמגן עם בני יהודה, האליפות. הרמה באמת מצ, מצד ימין, אני מקבל את הכדור, אני, מצ, המגן תוקף מצד ימין, אני עולה למעלה מצד שמאל, והיה לי את זה. ובאתי קרוב ל-20 מטר מהשער, מקבל את הכדור ומהאוויר, בלי עצירה, נותן מהאוויר פצצה. עוד פעם, אני עושה 1-0, וזה שער האליפות. ואז <laughs> זה... צ'יריץ', שהיה מאמן הנבחרת, מי צ'יריץ'? מאמן נגוסלבי, וזמן אותך לנבחרת. ילד בן כן. 18 היית בערך, כן. משהו כזה. אתה מגן לנבחרת, בתור מגן, 10. בתור מגן. מגן הוא מזמין אותך לנבחרת, משחק כן. ראשון נגד אורוגוואי, 15 ביוני 66. היה שם כוכב עבדי נדמה לי. כן, עבדי. עבדי. כן. אתה תתקן אותי. לא, לא, אותי. לא, לא, זה. לא תקן אותי, זה, זה לא... רגע, לא... בואי אני אתן לך עכשיו, שיחקת מגן, ימני או שמאלי. בזה, רק שנייה, מגן ימני. יפה, מגן שמאלי מי היה במשחק? לא. אה, קפלן. יפה! קפלן, יואו. גיורא קפלן, מהפועל פתח תקווה. אני חשבתי לא תזכור. יואו, הוא אחד שבאמת כאילו, כאילו לא מוכר בכלל לאף אוהב. לא מוכר. אולי שתי הופעות בנבחרת או משהו כזה. ממש זה, אתה יודע מה, זה שעכשיו נזכרתי, אני כל הכבוד. אני מאושר שביידיש אומרים, לא פאקלך. מסויד. אז זה בסדר. אתה תזכור מי היה השוער במשחק הזה שהיה נבחרת? במשחק הזה? ספציפי? זה קשה, זה קשה. זה לא חיים לוין וזה לא שם מפורסם, יחסית. כן, כן. במשחק הזה... מיקי מיכאלי! מיכאלי. אתה זוכר אותו? בטח, מה? מיכאלי שעריים. אז זה היה משחק ידידות. שעריים, מכבי תל אביב. הוא ספג ממני בדרבים גם. אחרי זה היה לך את המשחק השני, היה הפסד 3-1 ביוגוסלביה, בבלומפילד. ואז כבר שיתפת פעולה עם מיקו בלו, זה הפך להיות uh, שילוב כן. uh, לתקופה. היינו לתקופה. צמד מגינים באמת לשנים. ואז, שים לב, 16 במאי 67', זה ממש לפני מלחמת ששת הימים, לא ידענו שתי מלחמה, כמובן. הייתי חייל. סקוטלנד מגיע לארץ, משחק ידידות, מיצעון רמת גן, סקוטלנד מנצחת 2-1, פיינגמו ובלו בהגנה. דקה 83', סקוטלנד מפקיע שער ניצחון. אני אגיד עכשיו שגיליתי לך מי הבקיע את השער הזה, שער הניצחון של סקוטלנד. אני חושב שהרבה מאוד אנשים יהיו בהלם. אלכס פרגוסון. המאמן הגדול של אנגלית. אלכס פרגוסון. פרגוסון. מאמן של מנצ'סטר יונייטד, היה שחקן בין נבחרת סקוטלנד והבקיע את שער הניצחון. ואז קרה משהו שאתה אפילו לא, לא זכרת. זו הייתה ההופעה האחרונה שלך בנבחרת למשך למעלה משנה. הייתה תקופה, יכול להיות שהיו פציעות, כל מיני דברים. אני חושב שמה שקרה... שבשלב מסוים, ממגן הפכת להיות חלוץ, וזה הרגע שבעצם הקריירה שלך השתנתה. ונכון שזה היה אה, יוסי למירימוביץ' שעשה לך את השינוי. כן. ששינה לך את הקריירה. זה סיפור גדול למה? מאוד, משהו. כי זה שינה את הקריירה שלך, וגם שינה את ההיסטוריה של נבחרת ישראל, שתכף נגיע לאולימפיאדה ב-68'. איך זה קרה? כי היית מגן טוב. נכון. זה, ונכנסת בדיוק לזה, לא תיאמתי איתך שום דבר. שום דבר. מילת כבוד, לא תיאמתי איתך כלום, ונגעת בנקודה שאני עובר לי צמרמורת, ואני אמיתי. פעם שנייה שני שאני עושה לך את זה כן? היום. כן, כן. ו... ויש משחק הפועל תל אביב נגד הכוח, ואני עוד לא בנבחרת, איך, ש... איך שאומרים. אה, כן, אני בנבחרת, אבל מגן. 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 ואז לוף הקדוש בשער, שרר, מרמור, קפיטולניק, קפיטולניק, קבוצה, קבוצה. קבוצה, קבוצה. ואני במשחק הזה, אני, הוא, יוסלה עושה את ההרכב, יוסלה מרימוביץ', מתחיל עם שוער, מגן, מגן, אני לא בהרכב, <laughs> תשמע, נגד הכוח. והוא ממשיך את ההרכב, בלם, בלם, אני כבר... בלחץ. <laughs> כן, זז, אני אומר בלב, משהו לא בסדר. אין סיכוי שאני חושב על משהו אחר, חוץ ממה עושים. ואז, ואני בנבחרת, אני פה לא בהרכב פתאום? ואז אני באמת אה, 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 ממשיך לשמוע, אה, כל מיני, כל השחקנים שיחקו, כן, חצו, הוא הגיע לאחרון. הוא מגיע, אני רואה זה, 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 ואני בטוח, מה זה בטוח? אני לא בהרכב. אני כבר מתכונן להוריד לא נעליים. למה הייתי גמור? ואני אומר לעצמי, משהו, משהו קרה פה, לא בסדר. ויוסלה אומר פתאום, אה, שיהיה. היה לו תנועות כאלה גם, אתה, אם אתה זוכר אותו, יוסלה, היה לו תנועות וזה. אה, שיה, אתה משחק חלוץ מרכזי, <laughs> וזה, אני באלם, באלם. עכשיו, וואלכ, זה כיף למישהו שאתה יודע שאומרים לו חלוץ מרכזי והכול, ואני בוכה. למה? אני בוכה בחדר הלבשה, הפועל תל אביב, כל הגדולים יורדים למטה, לחימום, ואני יושב בחדר הלבשה, בוכה, ואומר לי, ליוסל'ה, אני לא רוצה לשחק. אני לא... הוא אומר לי, מה קרה? אמרתי לו, אני לא רוצה להיות חלוץ. אני שחקן נבחרת ישראל מגן, ומצטיין, מצטיין. ואז פתחתי לו, ובכיתי, ואמרתי לו, תשמע. אני מגן מצטיין בנבחרת ישראל, בהפועל תל אביב. אם אני אהיה חלש, צ'יריץ' יעיף אותי. זו הייתה השיחה. צ'יריץ' יעיף אותי מהנבחרת, וזה היה בשבילי עולם ומלואו להיות הפועל ונבחרת. כל הדבר הזה, לא רציתי להיות חלוץ, לא רציתי בכלל לזה, למה? אם אני אחשל, הוא לקח אותי. חיבק אותי, ירד במדרגות, היינו בשער שבע שם בחדר הלבשה. יורדים במדרגות, הוא מחבק אותי, אומר לי, תשמע טוב. אני סומך עליך, וגם אם לא תהיה טוב, את, לא בגלל התפקיד אתה תה, לא תהיה בנבחרת. עליתי למשחק ונתתי ארבע, ארבעה שערים לקדוש, <laughs> ומה שאני מדבר זה, אני אומר לך, לא מהלב, אני חי את זה, את הרגעים. והיה לי מצב נוסף, לתת את החמישי, ואז אני רואה את ג'ורג' בורבא רץ בצד שמאל, ועובר לי בראש, וואלכ, יגידו, אתה אגואיסט, אתה לבד, אתה נותן את הגולים ולא מוסר, ואני רואה את ג'ורג' בורבא רץ, אני יכול לתת את הגול, מכניס לו כדור על קו החמש, ג'ורג' בורבא נכנס עם הכדור פנימה, ועושה את החמישי. הייתי הכי מאושר במגרש, שעוד שחקן שאהבתי מאוד, ג'ורג' וחזום, אה... וג'ורג' עושה את הגול, הייתי מאושר. ואז באמת חייכתי ליוסלב, וזה עבר, ונגעתי בעצמי, אם זה אמיתי, למה שלשחק בהפועל תל אביב, מי שלא מבין מכל הילדים, הפישרים האלה שמשחקים היום, עם כל הכבוד להם, ששלושת רבעי קבוצה, אם הם הולכים ברחוב, לא מכירים, הפועל תל אביב, לא מכירים את השחקנים. יכולים להכיר אולי שניים, שלושה של שחקנים. ואז באמת היינו סמלים של... ש... שאני ביניהם הייתי, איך אומרים, מתחבא, הייתי נותן כבוד למבוגרים האלה, לכל הכוכבים האלה. אז נגעתי בעצמי עם זה, עם זה אמיתי. אז הרגע הזה, כמו שאמרתי קודם, שינה לך את הקריירה. זה שינה לי באמת בגדול, בגדול. אבל, אבל, אבל דבר אחד, לפני שנגיע, ואנחנו תכף מגיעים לאולימפיאדה, כי זה בעצם הנושא המרכזי, פה עשינו את כל ההכנה לקראת הדבר הגדול. בוא דבר איתי על כסף. כמה הרווחתם אז? סיפרת שעבדת במקביל לשחק בארבע תל אביב. אני עבדתי. לבית? כולם עבדו. במה עבדת? <laughs> גדעון טיש הגדול, כן. הייתי בא לבקר אותו כילד. כן. אצל המנהל שאמרתי לך, רפי ללקין, היה לו פח, פחחייה. גדעון טיש היה פחח. שם, ליד בלומפילד, בכל הנוסחים האלה? אה, כן, אה, ליד פלורנטין, <אק> בין, בין בלומפילד לשם, שפירא. אה, הייתי בא לשם, הייתי רואה את גדעון טיש עם הפטיש, <אב> עם <אב> המחכות, הכל וזה, הייתי מת עליהם, על השחקנים האלה. מה <אב> אה... <אב> <אב> אתה עשית בשביל להתפרנס? אה, ואז, רגע, ואז גם ראיתי את הדברים האלה והכול. Uh, כמובן שהתחלתי uh, לככב בהפועל תל אביב גם, ובנבחרת וכל זה, בעונה הזאת, לא שרצנו קדימה לפני, לפני האולימפיאדה והכול. Uh, מה אני עשיתי? כן. אז אני אגיד לך מי אני, אני מתגאה בזה. חופשי. אני מתגאה, לא שחקן, אני מתגאה. הייתי רואה את אבא שלי, הוא קבלן צבע, הוא לא יצא באי פשוט, קבלן צבע. הוא היה עושה את הווילות שבאפקה. אני ילד, אני ילד. והייתי מתלווה אליו סתם ככה. ואז אני רואה אותו עולה, אם זה בווילה, אם זה בזה, במדרגות, עם פחים, עם צבע, הוא עולה ועובד, אומן. כל צבע הוא היה עושה את זה על היד, כחול, ירוק, יוצא אדום. הצבעים. היה מומחה. וראיתי כמה הוא עובד קשה, לא יכולתי. לא החזקתי את עצמי, למרות שהתאמנתי חזק ולבד והכול. באתי אליו ואמרתי לו, אני רוצה לעזור לך. והוא אמר, מה אתה, תפגע בקריירה, בכול, והוא היה אוהד חולה של המועדון ושלי. והתחלתי, התחלתי לעבוד איתו, עם אבא שלי, בשביל להתפרנס, להגיד את האמת. לא קיבלנו בהפועל תל אביב, אני, אני, בוא נגיד, אני לא, אגיד, אני, לא אגיד, אני לא יכול להגיד את המילה ניצלו, למה לא הבנתי. לא, זה מה שהיה מקובל אז. היה מקובל, לא הרבה כסף כמובן, אבל אני בטח, שגם חדש, גם ילד, גם זה, אני חושב, אני לא יודע אם ניצלו אותי או מה, לאהבה הזאת. אי, לא, לא, אי אפשר מש... היה לחיות בזה. אי אפשר היה לחיות. יש לקיים אי משפחה? ש... אי אפשר היה לחיות. אז שאני התחלתי. כן, אז. כן. ואז הלכתי לעבוד, כמו שאמרתי, ואתה אם... לא תאמין גם. הפכתי להיות אומן. של צנדל. אני, אני, כן, אני עמדתי, קבלנים גדולים, ברמן, ציטרין, מנדלסברג, אני זוכר את השמות הוותיקים הכי גדולים של תל אביב, הכי גדולים. היו עומדים ומסתכלים, שחקן נבחרת, וזה... ועובד. היית ועומד. עומד עם... הייתי עומד על פיגום. מה זה וברשת. זה? מה זה זה? יש, בסלון יש קיר, שעושים שפכטל בשביל שהוא יהיה חלק. עושים שפכטל? אני עושה שפכטל, נשברים לי האצבעות מרוב, אתה יודע, הלחץ. Yeah. אני עושה קיר כזה, כאבים איומים, אבל הגעתי למצב, למה אמרתי לך שהפכתי להיות סוג א' א'? הפכתי להיות ששמו, אנשים שמו את הלחי על הקיר, וראו איזה חלק ואיזה ישר עשיתי. ואז התחלתי לעבוד איתו, והוא נתן לי כסף, והרווחתי, והיה לי כיף. ו... והסתדרתי עם מה, ש... עם מה שיש. ותאר לך... כולם את... היו ככה. מה? כולם היו ככה. כולם היו ככה. אמרתי לך, תשע גדול שאני... תראה, יכול להיות שזה גם למד... למדתי ממנו. אתה מבין? שאני רואה אותו עובד. לא, ש... זה פטיש. לא שחשבתם שאפשר לעשות כסף מכדורגל. לא, לא. אה, זה באותה תקופה. זה בכלל לא היה בתוכניות. ברור, ברור. היו אולי במדינה אחד פה או אחד שם שבמועדונים יכלו לנצל, למה לא היו הרבה כוכבים. אתה לא יכול לתת לכולם. אז היו כאלה במועדונים. ועדיין, זה סכומים שהיום מצחיקים. כן, כן, זה בדיחה. כן. טוב, בוא נחזור הייתי רוצה מאוד לחזור לגיל. היית רוצה? לגיל. כן. ולקבל בעונה בחוץ לארץ, כמה, 30 מיליון בעונה? מה שהיה, היה. אתה מבין? ואנחנו, כל אחד חיים חשיבי... ישיר כזה, מה שהיה, היה. זה גם נכון. ואז, בחודש מאי 68, עמנואל שפר, שהיה מאמן שלך גם מנבחרת הנוער. מתמנה למאמן הנבחרת במקומו של צ'יריץ', נשארו רק ארבעה חודשים לפני האולימפיאדה, שנבין, לא היה זמן כמעט להתכונן, זה לא כמו עכשיו. כן. Okay. ואז הוא מחזיר אותך לנבחרת, אבל אז אתה כבר חלוץ, אתה, אז אתה כבר אחד החלוצים הבכירים בליגה. ובוא נגיע לא, לא, לאולימפיאדה עצמה, אתם מגיעים למקסיקו, משחק ראשון, 13 באוקטובר 68', באצטדיון בליון, חם, 33 מעלות. ואתם משחקים לנבחרת שלפי דעתי לא ידעתם עליהם כלום, חוץ מת השם שלהם. לא היו עושים אז סקאוטינג, לא ידעתם מי בהרכב. שום דבר, ברור. נבחרת היריבה, לא אמרו לכם תשמור על המגן <אז> העממה. כן. בואו תעלו, צחקו דבר. מה שיש. באנו להביא את היכולות שלנו, של כל השנים, נבחרות נוער והכול, וליגה וזה, מה שבעצם הבאנו בליגה, וכל אחד בפני עצמו, ותלכיד, היינו תלכיד, תשמע, במשפחה. אין תלקית כזה. בוא ניתן לך את ההרכב. ההרכב שפתח מליקה בשער, שזה מפתיע, כי חייבים היה אמור לפתוח. שרגה בר, מכבי נתניה, צביקה רוזן, שוואגר, בלו, חבר שלך בהגנה, הוא נשאר כמובן בהגנה. קישור, רוזנטל, שפיגל ושפיגל. שנסע לביירן מי... נכון, אחרי המודיע. משן גלדבך, סליחה. למשן גלדבך, כן. שמוליק רוזנטל, מהפועל פתח תקווה. ובהתקפה, טלבי, פייגמו ובורבה. זאת אומרת, שני המכבי הפועל, שהייתם בליגה אחד נגד השני, יריבים קשים. בנבחרת, הייתם חברים. כמו שאמרת וחיברת עם הידיים, אחד עם השני, אז זה מה שהיינו. שפר הצליח לחבר אותו. זה מה שהיינו. כי גם הייתם נורא צעירים. אנחנו צעירים, לא מבינים בכלל. דרבי, אוקיי, דרבי, וכל אחד רוצה לנצח, קהל גדול, אבל היינו כמו משפחה. רוזן היה מכה אותי, או מאוד ברוטלי, נגיד, עליי, בדרבי, אבל היינו בנבחרת יותר ממשפחה, וגם היום, דרך אגב, אנחנו מפעם לפעם נפגשים. לא, אבל תשמע, יש לכם אה, עבר משותף. אבל רק שנבין עד כמה הנבחרת הזאת הייתה צעירה. ומלוק... ש... ו... קודם כל, כל, כל על, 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 על הגיל. אז כן. אוקיי, חיים לוין היה מבוגר, כן, היה בן כן. 31. כן. שרגא בר היה בן 20. מיקו בלו היה בן 20. צביקה רוזן היה בן 21. שווגר, היה בן 22, רוזנטל, 21, טלבי היה מבוגר, 25. כן, טלבי. שפיגל היה בן 21, אתה היית בן 20, מוטלה היה בן 23 בלבד. היה רובי יאנג קצת יותר, 26. שפיגל. רגע, איציק דרוקר היה 21, היה כן. ילד בעצמו. כן. בורבא, 23, אנגלנדר, מהפועל חיפה, 22, הילד של הנבחרת שום היה בן 19, נכון, הכי צעיר. נכון, היה צעיר, כן. דוד קרקו, 23 ממכבי. קשר מכבי תל אביב. נחמן קסטרו, ששיחק ככה בהפועל תל אביב, היה בן 20. אתה יודע למה הוא שיחק בהפועל תל אביב? קסטרו? מגן שמאלי. בגלל שאתה עלית להדגה. בגלל גפר. שעליתי. אם, <laughs> אם אני ממשיך את הקריירה שלי עם מגן שמאלי, לא מגלים את קסטרו. לא, לא, זה אמת. בסדר. אז זה, זה, זה הסגל, סגל כן. מאוד מאוד צעיר, אבל של הרבה ניסיון בנבחרות צעירות. אגב, זה קצת מזכיר את הנבחרת של עכשיו, של, אה, של לוזון, שעברו טורנירים של המונדיאליטו וכן הלאה וכן הלאה. אני מאוד מאוד מקווה שזה יעזור להם. בקיצור, מתחיל המשחק נגד גאנה. דקה 11, גיורם עושה 1-0, דקה 16, שיהיה פנגבו, עושה 2-0. הם מצליחים לצמק, הגנאים 2-1, אתה עושה דקה 33-1. והם מורידים במחצית של שלוש שתיים. חמישה שערים מחצית ראשונה. משחק <much> מפחיד שאפשר לאבד אותו. מח... ו... אבל מחצית שנייה מתחילה, ואתה בעצמך דקה שבעים. שלוש שער ב... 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 ברצף. עכשיו ברצף. ש... שצריך להבין, צריך להבין, שיהיה פיינגנבום עד למשחק הזה, שחקן בן ואחת, לא הבקיע בנבחרת אפילו לא פעם אחת. בפעם הראשונה שאתה מבקיע, במשחק הראשון אי פעם של נבחרת ישראל בטורניר גדול, שלוש שער. אני לא חושב שאנשים מבינים על מה מדובר. זה הישג היסטורי. נראה לי שאתה בעצמך לא שאתה... הבנת את לא, זה שזה קרה. לא, אני, אני בטח לא הבנתי ולא ידעתי את כל הסיפור הזה שאתה מספר, אבל אה, אה, אני, קודם כל שם הייתי ב, בטירוף, ב, ב, באמת, אה, לעשות ניצחון כזה גדול על גאנה, שזאת נבחרת טובה מאוד. גם היום. אבל לא הכרתם אותה. לא הכרנו, דרך אגב, גם בנבחרת ה... לא אספירות, לא תשחק משחק ראשון נגד מאלי, שגם נבחרת אפריקאית, זה יכול להיות, זה מעניין. זה סוג של היסטוריה שחוזרת על עצמה. אבל בסוף אתם מנצחים חמש שלוש, גיורא מבקיע עוד שער אחד. חמש שלוש, התחלתם את הטורניר טורניה. מדהים. תכף נדבר על המשחקים הבאים. אבל תספר לי, קודם כל, נזכיר, 68, בארץ אין עדיין טלוויזיה, המשחקים לא משודרים. אני לא יודע כמה ידעתם, כמה בארץ דרך העיתונות, התקשורת, אנחנו, של אנחנו אז זה לא מה של היום. אנחנו לא חיינו במקסיקו, uh, במשחקים ובכל, שיחקנו. חיינו כל הזמן עם האוזן למדינה. זה השנה אחרי מלחמת ששת הימים. כן. חיינו עם האוזן למדינה על, על הכל. ידענו שלא לומדים ולא, ולא עובדים ב, בימים האלה. אם זה באולימפיאדה, אם זה אחר כך. זה, הבנו ב, במקסיקו עם אה, נחמיה בן אברהם. כן, זה כבר שנתיים אחרי, כבר כן, היו יותר ניסיון. אבל אה, באולימפיאדה, ובאמת, אה, היינו כמו משפחה ביחד, אוכלים ביחד, אימונים. אה, אנחנו התאמנו עם... אה, עם אה, קצין הספורט, עמוס בר חמה, עשינו אימונים מה שבשבוע עושים בארץ בשבוע בארץ היינו עושים ביום. איך היה מבחינת האווירה מסביב, הקהילה היהודית במקסיקו עטפה אתכם, באה אליכם, היה, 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 היה עידוד במשחקים עצמם, הרגשתם טוב במשחקים? כן, ו... קודם כל האמנו, כל שחקן האמין בשני ובנבחרת עצמה. זה היה, זה היה משפחה באמת, חיינו, אתה יודע מה, כל דבר היה אכפת לכולם, כולם ביחד, אחד שמר על השני, אחד שלא לא התאמן רזק, דחפנו אותו. היינו צעירים אמנם, אבל כל אחד היה מביא את היכולות שלו, את המקסימום באמת, ואני לא זוכר ממשחקים, חוץ מפציעה, ששחקנים פעם אחת אמרו, נגיד, לא יכול, או עייף, או משהו, הם התאבדו על המגרש. ו ועשינו שם באמת משחקים ש... ש ורצינו מדליה. אז רגע, אומר בוא נלך לפי הסדר. אז זה היה המשחק הראשון, הניצחון 5-3 על גאנה. עוברים יומיים באותו אצטדיון בליאון, משחקים נגד אל סלבדור, נבחרת ממרכז אמריקה. שוב, אתם לא יודעים עליהם כלום. זה לא כמו היום, סקאוטינג, שבודקים. אתם לא יודעים שום דבר. אגב, לוין... נכנס לשער במקום מליקה, יכול להיות בגלל שמליקה ספג שלושה שערים, לא יודע למה, זו החלטה של אה, שפר. לא, לוין גם היה שוער גדול. כן, אבל זה שהוא לא בין. פתר במשחק כן. הראשון, קצת מפתיע. כן. דרוקר עולה בהרכב במשחק הזה, במקום שוואגר, לא, לא, שוואגר פתח, במקום שרגע בר, שרגע בר משום מה ישב על הספסל במשחק, מעבר לזה אותו הרכב, טלבי, דקה 21-1-0, הם משווים בפנדל. דקה 44, מוטלה עושה 2-1, ושרגה בר, המגן של מכבי נכון, נתניה, נכון, נכנס מחליף, מבקיע את השלישי, דקה 84, אתם מנצחים 3-1. שני משחקים, שני ניצחונות. היינו בשיגעון היינו, כמו שאמרתי לך, האמנו בעצמנו. איזה, בשבילנו זה לא היה הפתעה לנצח, מפני שהיינו נבחרת מאוד חזקה, גם בארץ ששיחקנו נגד נבחרות גדולות. אה, לא עשינו, איך אומרים, אה, לא, לא היה משהו שהורדנו את הראש. תמיד האמנו שאפשר לעשות הכל ולנצח, בכל משחק. וזה מה שהבאנו לשם. ואז מגיע יומיים אחרי זה משחק השלישי נגד הונגריה. כבר אתם נוסעים לגואדה לחרא. אגב, האיצטדיון שבו ברזיל שיחקה במונדיאל שנתיים אחרי זה, וניצחה את אנגליה ועשתה את כל הניצחונות okay. הגדולים, ניצחון חליסקו, הונגריה אה, כבר זה לבל אחר. נזכיר שבאותה תקופה, אה, היום זה כבר לא ככה, באולימפיאדה שיחקו רק חובבנים. עכשיו, ישראל הייתה חובבנית, אז לא הייתה בעיה. Okay. אבל הנבחרות של הגוש המזרחי, הם היו כאילו חובבנים, אתה לא יכול לדעת כלום מה שכל אחד מדיל. היה. בדיוק, הם היו מקצוענים לכל דבר. Okay. ונבחרת הונגריה היא נב� טלבי אגב מקבל שם כרטיס אדום במשחק הזה, מבורחק, הם מנצחים 2-0, שני שערים של אלטן דולאי, אבל עדיין, על עליתם מהמקום מה השני. מקום שני, עולים לרבע גמר, כן. הכל בסדר. נכון. ואתם מקבלים את בולגריה, חוזרים לאצטדיון בליאון, 20 באוקטובר 68, אני אתן את ההרכב, לוין <באת> בשער... זה המשחק האחרון, נכון? משחק רבע גמר. הרביעי. כן. לוין בשער, שוואגר, רוזן, דרוקר ובלו, בהגנה. אגב, שוואגר נפצע ובורבה נכנס במקומו, לא יודע איך זה מסתדר מבחינת התפקוד. רוזנטל, שפיגלר ושפיגל בקישור, פיינגנבום, שרג בר ורובי יאנג פותח בהרכב, <פועל חיים> ולא לא בורבה. זה מעניין, שהיה קצת יותר מבוגר. הם עולים ליתרון דקה חמש, אבל... הם מובילים 1-0, אנחנו רואים חושך. עד דקה 89. אנחנו רואים חושך בעיניים. ו... זה, זה משחק על עלייה לחצי גמר. זה כן, מי שעולה לחצי הגמר. ואנחנו באמת עושים את הכול, שחקני ההגנה מזניחים ויוצאים, וכל ו... אחד נתן את האובר שהוא יכול להביא למשחק הזה, ואנחנו כבר רואים שזהו. דקה 89. ממש, ותקש. אנחנו רואים שזה נגמר. רואים על השעון, על הכול, על הלוח. ופתאום אני מקבל כדור מקרוב ל-16 מטר, משהו, 17, מקבל כדור, נותן פצצה לחיבור, אני לא אשכח את זה. עכשיו, אני רוצה להסתובב בשביל להתחבק. הספסל היה שם, בצד שמאל שלי. אני לא יודע איך, אני קמתי בספסל. זאת אומרת, השחקנים באו בריצה דקה אחרונה, וכמו כניסה, אתה יודע מה, אני לא יודע איך לא נפצעתי. נכנסו בי כולם, בלי יוצא מהכלל. אני, אני עפתי או נגררתי, לא יודע מה, קמתי בספסל עם שפר שם, ותשמע, <laughs> וזה היה חתיכת גול, זה שאחת-אחת, ואנחנו עכשיו מועמדים אה, אה, לעלות... רגע, אה... יש הערכה. כן? משחקים שלושים... לא, דקות. אבל עכשיו אנחנו בתמונה לעלות. אתם בתמונה לא, לגמרי, לא. ניצלתם. כן. ועושים איזה חתיכת -חת, הפתעה אה, קטנה גם לשחק אה, עם אה, בולגריה? כן, עם כן. בולגריה? כן, זה היה בולגריה. עם בולגריה, ואנחנו ובול... יודעים מה זה בולגריה אה, בשנים בכלל. <סיע> <סיע> כמו שאמרנו, <אבל> נבחרות לא של הגוש המזרחי, כן. שיחקו עם המקצוענים עם שלהם. עם המקצוענים. <אז> המשחק היה קשה מאוד, ובסופו של דבר הוא נגמר. נגמר אחת 120 דקות, אחת-אחת. עכשיו אנחנו מדברים על שנת 68. כן. באותה תקופה... אין עדיין דו-קרב פנדלים, תכף נגיע לעניין ההיסטורי שקרה בעקבות העניין הזה, ואז אומרים לכם, כדי לדעת מי עולה לחצי הגמר, צריך לעשות הגרלה. ככה זה היה אז, וואו, הגרלה. אתה יודע מה, אנחנו, או, אנחנו רועדים. אנחנו רועדים, לא יודעים מה. עכשיו, בדרך או... כלל היו מטילים מטבע, ופה, בגלל שזה במקסיקו, החליטו על משהו אחר. מביאים כובע, סומר סומררו כזה גדול. סומררו, השופט עומד, הכוונים לידו. כן. וכל השחקנים מסביב, שני הקפטנים עומדים, מוטלב והקפטן של בולגריה, ואנחנו... ומכניסים פתקים, שני פתקים. אחד כתוב ישראל, אחד כתוב בולגריה. לא יודע. ככה אומרים. אבל אומרים. אז זה משהו היה, כאילו, לא יודע מה, טעם לפני, טעם לא טוב להפסיד בנייר, להפסיד זה, או לנצח בנייר. אנחנו היינו בטירוף מסביב. בוא תספר לי על הרגע מהמנ... הזה שמוציאים את הפתק, כן, ואז... כתוב על הפתק, I... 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 בולגריה. כתוב, אתה אומר. אוקיי. Okay. עד היום, עד היום, אף שחקן של הנבחרת לא ראה את הפתק. אתה רואה שהשחקן הבולגרי מוציא ראשון את הפתק, כאילו, ואומר בולגריה זה, כמו שהוא אומר, ומעיף את הכובע, את הסומבררו של השופטים, מעיף. ורץ בטירוף, רץ, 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 ואנחנו, כל השחקנים מסתכלים, לא מבינים, ואחרי זה אחד שואל את השני, ראית, ראית, לא ראית, כן, לא ראינו, לא ראינו את הפתק. עכשיו, אנחנו יורדים, אנחנו ממש עם דמעות, עם דמעות, בוכים שחקנים ויורדים, ו... ויש דיבור כזה בחוץ שמתחילים ללכת, ואני שואל שמה, אולי היה שתי פתקים של בולגריה. איך אנחנו יודעים ש, שרשמו שם ישראל ובולגריה? אולי שונאים אותנו, אולי לא רוצים שאנחנו נעלה. באמת לא ידענו, ו ו וזה זה, זה הפך להיות הדבר המרכזי, שהתפזרנו ובאנו למלון והכול, שדיברנו על זה, שאף אחד לא ראה את הפתק השני. שמה, ואז זה אנחנו עוצמם גמורים, גמורים. סיפור מטורף. הוא מטורף למה שאתה שואל את עצמך, יא אללה. בוס ספורטיבי, אנחנו הרי לא, זה הגרלה שאנחנו לא קובעים, אבל אמרתי, אם היה פנדלים, יש לנו בועטים מצוינים, גיורא ומוטלה, היו בועטים פנטסטיים, פנדלים. ובסופו של דבר אתה לא יכול לעלות עם הפנדלים האלה, אלא עם איזה פתק מגעיל, היום הוא מגעיל, אתה יודע, אבל ממש, זה שבר אותנו מורלית. היינו מאוד עצובים, מאוד חזרנו. אז אמנם שיהיה הפסדתם בגלל כל הסיפור הזה של הפתקים, אבל קרה משהו בכל זאת היסטורי בזכותכם. כי בעקבות ההפסד, נקרא לזה, הדי ביזארי הזה של נבחרת ישראל, בשיטה לא ספורטיבית, כמו שאתה אומר, אה, יוסי דגן, שהיה אז אחד מראשי ההתאחדות הישראלית, יחד עם מיקה אלמוג, שהיה אז יושב ראש ההתאחדות, הם עלו על רעיון, אמרו, בוא, בואו נמצא פתרון לפתור משחקים כאלה שמסתיימים בתיקו, בטורנירים גדולים, בשיטה יותר ספורטיבית, ויוסי דגן, זיכרונו לברכה, הלך לעולמו לפני ארבע שנים, אה, שלח בעצם מכתב, איך אני אומר כאלמוג, זה התפרסם בביטאון אה, של פיפא, אה, שהם מציעים שיטה של פנדלים, חמישה פנדלים לכל קבוצה. ומי שאז נשיא ההתאחדות הבינלאומית פיפא, סטנלי רוס האנגלי, ראה, קרא ואמר, וואלה, רעיון מצוין. ובעצם השיטה של הפנדלים היא המצאה ישראלית שהגיעה בגלל מה שקרה לכם באולימפיאדו ב-68'. זאת אומרת, תראה, אמנם אתם הפסדתם, נבחרת ישראל הפסידה, אבל העולם הרוויח את דו-קרב הפנדלים בזכות הסיפור הזה. תראה, עשיתם היסטוריה נוספת, אפילו לא היית מודע לזה. וחבל שזה לא קרה. חבל שהם לא ידעו פעם... על זה קודם. בדיוק. ואז יכול להיות שכן היינו עולים לחצי הגבל. תשמע, זה לא נורמלי. זה נכון. אז uh, הנה עוד uh, פיסת היסטוריה בזכות נבחרת ישראל של מקסיקו 68'. עכשיו, בואי נספר לך סיפור. אני לא יודע מה שופט קשור לעניין הזה, אבל השופט במשחק הזה, השופט צרפתי, די מפורסם באותה תקופה, מישל קיטביאן קראו לו. שבע שנים אחרי זה, הוא שפט את גמר גביע אירופה לאלופות, בא מינכן נגד לידס. משחק שבלידס עד היום בטוחים שהוא מכר אותם. כי היה שם פנדל oh, no, no. שלא היה צריך לתת, oh, wow. ופנדל שבקנבאום עשה עבירה ולא שרק. אז אני לא יודע אם זה קשור, אבל בוא נגיד שזה גם משהו שצריך להגיד אותו. זה אפשר לקחת את זה גם, <laughs> לוקר, <laughs> שופט שברמות כאלה, שאתה, מה שאתה מקריא, פה טעות ושם טעות, ו... אז זה דברים שבגלל זה אולי הביאו את עבר, אתה יודע. עברו כמה שנים. כן. אבל תכף נדבר על מה שבאמת הביאו בעקבות הסיפור הזה, אבל בוא נסיים את העניין של האולימפיאדה. Uh, אתה מסיים ברמה אישית את הטורניר עם ארבעה שערים. כן, 4 מלך 4 השערים. מאחר המשחקים, תשמע. Okay. אמנם מלך השערים של הטורניר היה כמה מוטו, היפני, הוא הבקיע שבעה, והיה גם את ההונגרי דונאי עם חמישה, אבל סיימת מקום שלישי בטורניר האולימפי. עם עוד שלושה שחקנים, אבל מקום okay. שלישי בטבלת מלך השערים. זה חתיכת הישג שאי אפשר יהיה לקחת ממך אף פעם. כן, אבל אתה רואה, אף פעם אי אפשר לקחת, אבל לא דיברתי על זה אף פעם. כי מה שחשוב זה שהנבחרת... כן. סיימה את דרכה ברבע הגמר ולא הפילה לחצי. כן. בדרך כלל אני לא מדבר יותר מדי על עצמי בדברים האלה, שאני רואה הרבה ויכוחים, אתה יודע, על הגולים, על הזה, כמה וממה וכאלה. לא ידעתי אפילו כמה נתתי שערים בכלל בזה, עד שבאמת אלון מזרחי אמר לי כמה אני הבקעתי. לא, כמה אני הבקעתי, הוא יודע מדויק על כולם. על כולם. טוב, אז הונגריה מנצחת בגמר את בולגריה 4-1. אגב, אברהם קליין היה בטורניר הזה, והוא שפט את המשחק על מדליית הארד, יפן ניצחה את מקסיקו 2-0, אז זה פחות חשוב לענייננו. אבל אני חושב שמה שחשוב שיהיה, ואנחנו תכף נסכם, ש... זה היה 68. כל הזמן מדברים, ועכשיו יצא גם לא מזמן הסדרה, בכאן 11, תמיד תהיה לנו מקסיקו, שהשתתפת בה, על... כן. באמת, ה... כולם מדברים על מקסיקו 70, וקצת שכחו את מקסיקו 68, כי זה היה לפני. כן. הרי לא ידעתם ב-68 שיהיה 70, לא ידעתם. נכון, נכון. 68 זה היה בעצם הטורניר הגדול הראשון של נבחרת ישראל. ואתם הייתם שם, ואתה היית שם, ובקעת ארבעה שערים, והגעתם לרבע הגמר, ואני חושב שבראייה היסטורית, קצת שכחו את זה. מתי שרוצים, שוכחים. מת... לא, את, מבחינתך זה לא כזה משנה, לא, כי היית המדינה. גם ב-68' כן, וגם ב-70'. כן, אבל מבחינת המדינה וכולם, צריך, אה, אה, כמו שמדברים על איזה, על שחקן או על, על אה, נבחרת או מועדון, צריך אה, תמיד, תמיד את הדברים האלה המרכזיים לעלות למעלה. אז הנה, אם זה גביע עולם, אם זה... בואנה, אה, שיחקנו גביע עולם, בקטנה. שיחקנו, אה, היו שם נבחרות, היו ארבע נבחרות, ארבע נבחרות. והיו אה, ישראל, איטליה, אלופת עולם, אורוגוואי, אלופת עולם, ושוודיה, שאנחנו לא מתקרבים אליהם. זאת אומרת, הפסדת משחק אחד רק שם. משחק אחד הפסדת, שתיים תיקו, במשחקים של אלופות עולם. אף אחד לא מציין את זה גם כן. לא, אל תגיד, הנה, עזור, עשינו אומרים, סדרה. אומרים תוצאה, לא, אומרים תוצאה, אומרים זה... לא מבינים את זה, אל את אל גודל להיות עם פלא, להיות לא. עם פלא פה ובמגרש שם, ועם כל הכוכבים הנוצצים, אין יותר בעולם את הכוכבים האלה. זה היה הטורניר הכי גדול מבחינת כוכבים. ותשמע, אני מאושר שהייתי במקום הזה עם, עם, עם נבחרת כזאת שלנו. שיהיה פייגנבום, קודם כל רציתי להגיד לך תודה. Uh, פעמיים. קודם כל, שבאת והתארחת פה וסיפרת את הסיפור של uh, מקסיקו 68. תודה. שהוא קצת נשכח, כי, כמו שאמרנו, מדברים בעיקר על מקסיקו 70. אני רוצה להגיד לך תודה נוספת על זה שאתה חי את הכדורגל בכזאת תשוקה ובכזאת עוצמה. אחרת לא, מגיע, שלך, לא הייתי גם מגיע. כל החיים שלך, גם כשחקן, גם כמאמן, גם כפרשן, וגם עכשיו, שאתה יושב פה ומספר לנו את הסיפורים. אתה מרגש אותי, ותדע לך שאני מעריך... כל דבר וכל בן אדם, אני מעריך שהוא מקצועי, הוא אמיתי, הוא חי את זה. ואני אישית מבין את האנשים האלה ובגדול, ואני מודה באמת לכולם. אני מודה לך באמת על... פה למדת, והבאת אותי היסטוריה. והזכרנו פה גם, גם הרבה היסטוריה. מאוד שמות, כל השמות של השחקנים. כל השמות. שייתן להם את הכבוד כמובן. חלקם כבר לא נמצאים עשית, איתנו. עשית, עשית באמת עבודה, אני לא יודע כמה זמן, זה, זה אתה יודע. וכמו שאמרת, הבאת לי פתאום את השמות, אתה יודע להיזכר, יש כמה שלא איתנו, ומרגש מאוד, ואני יכול להגיד, קודם כל, תודה רבה לכולם, וזהו. מאה אחוז, אני רק אגיד דבר נוסף. שאנחנו בשבוע הבא נעשה גם פרק מיוחד על מונטריאול 76. ניתן להם גם את הכבוד על מה שהם עשו. דוביץ' וייצר היה אז המאמן, בסך. עם אחרים כמובן. שיהיה תודה רבה. תודה, תודה לך. תודה רבה גם לרד ירושלמי. שבוע הבא ממשיכים להתכונן לאולימפיאדת 2024.